פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את ירון אני מכיר כבר כמה שנים. בפעם הראשונה נפגשנו בסמינר הערכים, ובשיחה שהתקיימה בינינו הוא סיפר שהוא בן קיבוץ השומר הצעיר, ושרק לאחרונה הוא סיים את השירות הצבאי שלו כסגן אלוף וסגן מפקד יחידה מסווגת בחיל הים. כשהם הגיעו לסמינר, כי הוא ואשתו רוצים להכיר קצת יותר את היהדות שלהם. השבוע ירון התקשר שוב ואמר שהוא ראה שאני מגיע להרצאה באזור שלו ושהוא מבקש שאני אגיע חצי שעה מוקדם יותר כי מעוניין להיפגש ולשאול כמה שאלות. כשנפגשנו, ירון סיפר לי שמאז הסמינר אשתו חזרה בתשובה ושבגלל שהם בית דמוקרטי וליברלי הם השאירו לילדים שלהם לבחור האם להמשיך בבית הספר שבו הם למדו או לעבור לבית ספר דתי, והילדים החליטו, וכעת הבן הגדול שלו כבר לומד בישיבה. ביקשתי להיפגש איתך, אהרון, אמר לי, אהרון, כי זה לא הכי נעים לי להישאר החילוני היחיד בבית, ולא שאני לא רוצה. במשך השנים ניסיתי להתקדם, למדתי, קראתי. אבל אני לא מתחבר, וזה מאוד מטריד אותי. לי ולאשתי, המשפחה והקשר בינינו, זה הדבר הכי חשוב בחיים. אני מאוד רוצה שיהיו לי נושאים משותפים כדי לעסוק בהם עם אשתי ועם הילדים שלי שאני כל כך אוהב, אבל כנראה שהרקע שממנו אני מגיע והשירות הצבאי הממושך שלי, עושים את שלהם. אני, אהרון, יושב על הגדר כבר שנתיים ולא מחליט, וזה מה שמתסכל אותי. בחיים שלי אהרון, ככה הוא סיפר, קיבלתי הרבה החלטות קשות שחיי אדם תלויים בהן. שההבדל בין אסון להצלחה בהחלטות האלה הוא כחוט השערה בלבד, ולמרות זאת לא הרגשתי פחד. עכשיו אני פוחד. אני לא יודע להסביר לך את זה, הוא אמר, אבל אני אהיה גלוי איתך למרות שקשה לי, אני פוחד לחזור בתשובה ולא יודע למה. מצד אחד, כשאני מסתכל על אשתי ועל הילדים שלי ואני רואה את האושר והסיפוק שיש להם בחיים, אני מקנא וגם אני רוצה. אבל מצד שני, אני פוחד לעשות את זה בעצמי. ביקשתי להיפגש איתך, לא כדי שתחזיר אותי בתשובה, אהרון, אלא כדי שתסביר לי למה אני מרגיש כך. למה אני כל כך פוחד לחזור בתשובה, למרות שאני יודע שזה מה שאני צריך לעשות. זה בגלל פרשת השבוע, אמרתי לו. בפרשת בשלח, התורה מתארת את הסיבה מדוע ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא לא הוביל את עם ישראל מיד לארץ ישראל, שנאמר, ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בירותם מלחמה ושבו מצרימה, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף. ועל זה שואל רבי אברהם אבן עזרא שאלה, יש לתמוה, הוא כותב, איך יירה מחנה גדול של 600 אלף איש מהרודפים אחריהם? ולמה לא יילחמו על נפשם ועל בניהם? והתשובה, כותב האבן עזרא, כי המצרים היו אדונים לישראל. וזה הדור היוצא ממצרים, למד מנעוריו לסבול עול מצרים ונפשו שפלה. ואיך יוכל עתה להילחם עם אדוניו? והיו ישראל נרפים ואינם מלומדי מלחמה. בתשובה הזאת, אמרתי לירון, מסבירה אבן עזרא, שחיי העבדות נוטלים מהעבד לא רק את החופש שלו, אלא בעיקר את הדימוי העצמי שלו, את כוח ההתמודדות ואת היכולת לקחת אחריות על חייו. ולכן, בגלל שעם ישראל לא היה מסוגל להילחם, בגלל שלא היה להם אומץ נפשי לזה, סובב אותם הקדוש ברוך הוא במדבר. הבעיה היא, שבהמשך, כשעם ישראל עומד על ים סוף, מתברר שהם דווקא ידעו להביע את דעתם וגם לקבל החלטות, למרות שרק שבוע לפני כן הם השתחררו מעבדות. וכך כתוב במדרש: ארבע כיתות נעשו אבותינו על הים. אחת אומרת, ניפול לים. ואחת אומרת, נחזור למצרים. ואחת אומרת, נעשה עמהם מלחמה. ואחת אומרת, נצווח כנגדם. אז אם הייתה כת שאומרת, נילחם כנגדם, למה אי בן עזרא כותב שהם לא היו מסוגלים להילחם? והתשובה פשוטה. הכיתות האלה שחז"ל מספרים עליהן לא היו ארבע קבוצות. כל אחד מישראל התחבט בארבע הדעות האלה. במדרש הזה חז"ל מלמדים שכל אחד מאיתנו נדרש במהלך החיים לקבל החלטות. כל אחד... והקריאת ים סוף שלו. אצל אחד זה אם להתחתן או לא, אצל אחר זה אם להחליף עבודה או לא, ואצלך ירון זה אם לחזור בתשובה או לא. כשאנחנו נדרשים להחליט, מתעוררים בנו ארבע כוחות. הנוחות, הייאוש, העזות והאמונה. הייאוש אומר שאין סיכוי להצליח. האמונה אומרת שצריך להתפלל להשם כדי להצליח. העזות דורשת מאיתנו לעשות מעשים כדי להצליח, והנוחות אומרת שלהישאר במצב הנוכחי, זה נקרא להצליח. המאבק בין הכוחות האלה שבנפש דורש הכרעה, אבל משתי סיבות קשה לנו להכריע ביניהם. א', כי לכל אחת מן השיטות יש היגיון והסבר למה היא נכונה. והשני, כי גם אם אנחנו יודעים מה ההחלטה הנכונה, לא תמיד יש לנו את הכוח ליישם אותה. לכן הקדוש ברוך הוא סובב את בני ישראל בדרך ארוכה. כי עבדים שיוצאים לחירות לא מאבדים את השכל, הם מאבדים את הכוח הנפשי לקבל החלטות. ולכן כשהם עומדים על ים סוף, הם נבוכים בין הדעות השונות. לכן גם אתה פוחד להחליט, ירון. אתה פוחד כי כל הכוחות האלה מייעצים לך, ולכן קשה לך להחליט. קשה לנו להחליט. כי אנחנו עבדים לעצמנו, ולעבדים קשה להחליט. אם בכל זאת אנחנו רוצים להחליט נכון, אנחנו צריכים לצאת לחירות ולהפסיק להיות עבדים. בפרשת השבוע התורה מלמדת שכדי לצאת מעבדות לחירות, האדם צריך לברר מה השם רוצה, ואז אם הוא מצליח להשתחרר מההשתעבדות שלו, לרצון העצמי שלו ולנוחות שלו, ומחליט ללכת אחרי רצון השם, הקדוש ברוך הוא כבר קורע לו את הים, כפי שקרה ביציאת מצרים. אחרי שבני ישראל החליטו ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בכל זאת ולצאת מאזור הנוחות שלהם, הם כבר לא רצו לחזור לנוחות של מצרים. ואחרי שהם התפללו, הם השתחררו גם מהייאוש, ואז... הם רתמו את הכוח המעשי שלהם לרצון השם וצעדו לתוך הים שהשם בקע עבורם. אתה מבין, ירון? בפרשת השבוע התורה מלמדת שמי שרוצה לקבל החלטות נכונות בחיים צריך לשאול את עצמו קודם כל מה השם רוצה. אחר כך הוא צריך להחליט שזה גם מה שהוא רוצה ואז להתפלל להשם שייתן לו את הכוח לעשות את מה שהוא החליט. ואת הים הפרטי שלו הוא משאיר לקדוש ברוך הוא לקרוע. לכן אתה פוחד, ירון. אתה לא פוחד מלחזור בתשובה. אתה פוחד לצאת לחירות. אתה חושש להפסיד את הנוחות. אתה חושש לרצות את מה שהשם רוצה, כי אתה חושב שזה ידרוש ממך לקפוץ לים. אבל אם תקרא את פרשת השבוע, תגלה שהקדוש ברוך הוא בכלל לא רוצה שנקפוץ לים. הוא רוצה... שכדי לעשות את רצונו, נהיה מוכנים לקפוץ לים, אבל אז הוא יבקע לנו אותו. אז מה יש לפחד? וחוץ מזה, ירון, אתה הרי סיפרת לי שאשתך והילדים שלך קפצו לים. אז אם הם קפצו ולא פחדו, מי ששירת ביחידה שחיה בתוך המים, כן יפחד. ואם הם מאושרים, כמו שסיפרת, האם זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא גם להם קרא את הים? אז למה שלך הוא לא יקרא? שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע עם הרב אהרון לוי.